לפני שמחליטים מי ישב על הכיסא, דואגים מה יהיה על השולחן. לפני הכל, דואגים לביטחון תזונתי. מתן צדקה זה דבר ראוי, אבל ממדי חוסר הביטחון התזונתי בישראל, למעלה מרבע מיליון משפחות רעבות, הוא מעבר לכוחה של צדקה. הגיע הזמן שהממשלה תקבל אחריות על עצמה לפתור את חוסר הביטחון התזונתי בישראל. מגיע לכל אזרח להיות שבע. פורום עמותות המזון קורא לדאוג לרעבים ולהבטיח, לפני הכל, ביטחון תזונתי. בואו לתת יד למאבק. חפשו לפני הכל ביטחון תזונתי.